שלום וברכה. היום נלמד הלכה מדיני קריאת ספר תורה. כידוע שהעולה לתורה חייב לאחוז בידו בספר תורה. שהוא מברך, הוא תופס בספר תורה. למדו את זה רבותינו איך שלמדו. והשאלה הנשאלת, עדיין העולם נמצא בתהפוכה שקודשה בריחו. הופך את העולם כולו, מטלטל את העולם, פתאום יותר חזק, פחות חזק. אנחנו נמצאים בתוך המהלך, רק לשמוח ולהסתכל בפלאי הבריאה של קודשה בריחו. כמובן לשני זהירות, אין ספק כמובן, לפתוח בקודשה בריחו, ואין מה לפחד מאומה, מכלום, בעזרת השם. אבל מה עושים בקורונה? מצד אחד אומרים לשמור, לשמור, זה הבעל קורא, אומר אם אתה עומד, תחזיק בספר תורה, אני עומד רחוק, לא יראה את הכתב. מרחק את ההוא שעולה, תעמוד רחוק, זוז, זוז. ההוא עולה, לא מחזיק בספר תורה. איך עושים? מה עושים? הלכה למעשה. לא נוכל להאריך. במקרה שלנו, די שהוא מחזיק בספר תורה בשעת הברכה. ולכן, זה שעולה לתורה, יעמוד ליד הספר תורה, יחזיק בידו. הבעל קורא, כשהעולה לתורה מברך, הבעל קורא, קח אחורה, אתה מפחד, תתרחק, תתרחק. גמר לברך, עכשיו אתה תתקרב, צימד בספר תורה. זה ייקח אחורה, מרחק שהוא רואה את הכתב. מרחק ביניהם צריך להיות לפחות. על פי הוראת משרד הבריאות, פרסמנו את זה בעבר לפני פסח, בגל א', מר איתמר גרוטו אמר לנו, 1.5 מטר ביניהם מספיק. ואז בזמן הקריאה הוא לא מחזיק, הלכה למעשה, לא מעכב. אבל בשעת הברכה יחזיק, הבעל קורא ייקח אחורה. תודה רבה.